צהריים טובים, חברים, שמי חנוך קפצן, אני אחד מקבוצת 555, ולאחרונה פעיל במעל, סביב המעל, בחודשים האחרונים, והתבקשתי לדבר בפניכם, זה יהיה קצר. אז שלום לכם. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. בערבו של יום שישי, בערבו של חג החירות ולקראת שבוע חם וסוער, אנחנו עומדים כאן נציגי ההמונים, נשים וגברים, צעירות וצעירים בכפר ובעיר, מקצה הארץ ועד קצה, קהל גדול ורב שיצא לרחוב, מי בזעקה, מי בתפילה, מי בשירה, כולם בכל אחד קראו די. די לשנאה, די לפילוג, די לשקרים, די לשיסוי, די לשחיתות, די להפקרות. אנחנו כאן נציגים של גיבורות וגיבורי המחאה, הבודדים שיצאו עם שלט ודגל לצומת ולכיכר, אלה שאישו את המעל בבלפור ימים ולילות בימי הקיץ הלוהטים ולילות החורף המקפיאים, אלה שהצטרפו לשיירות האינסופיות, אלה שצעדו שבוע אחר שבוע עם הצוללות, אלה שחטפו מכות, נעצרו, נחקרו ועברו התאמרויות של המשטרה, אלה שהותקפו מילולית וגופנית, וכל אלה שתמכו וסייעו בכל דרך, וביחד יצרו דבר חדש, סולידריות, תרבות של מעורבות, אחריות, תרבות של מחאה, מחאה לא אלימה, מחאה שהפיכה תקווה, תקווה שהייתה כל כך חסרה. והתקווה לצאת מחושך לאור, תקווה לעצור את ההתדרדרות המסוכנת בכל המערכות, בכל רבדי החיים, התקווה לחיות חיים שכולם חפצים בהם, יהודים וערבים, דתיים וחילוניים, ימנים ושמאלנים, התקווה הזאת עומדת להתפוגג לנגד עינינו הנדהמות. נדהמות כי הצלחנו. הדרישה לשינוי קיבלה רוב מוחלט, נקודה. העם אמר את דברו, הגיע זמן שינוי, הגיע זמן ריפוי, הגיע זמן להנהגה אחרת, הגיע הזמן שמחולל האסון ההולך ומתעצם יפנה את מקומו וירפה ממלטעותיו ויסתלק מחיינו. בכל יום, רבותיי וגבירותיי, בכל יום נשברים שיאים, שיאים חדשים של צביעות, של שקר ורמייה, שיאים של הפקרות והתפוררות של מוסדות השלטון. אין דין וגם לא יהיה דיין. חייבים לעצור ועכשיו. בערבו של החג ולקראת השבוע הגורלי, אנחנו קוראים למנהיגים שנבחרו להוביל את השינוי. יאיר לפיד, גדעון סער, בני גנץ, נפתלי בנט, עליכם למלא את ההתחייבות שנתתם איש לבוחריו. אתם הבטחתם להחליף את השלטון, והאחריות היא עליכם. אין זה הזמן לחשבונות מסובכים ומפולפלים ארוכי טווח. עליכם מוטלת משימה אחת, משימת חילוץ והצלה. המדינה דוהרת אל עבר התהום, אתם ביקשתם ונבחרתם לחלץ אותה ואותנו. אנחנו מילאנו את חלקנו, יצרנו את ההזדמנות, אין מצב להחמיץ אותה. המצב רק יחמיר, ממדי האסון יהיו קטסטרופליים וכולם נשלם את המחיר ואתם בראש. זאת לא מחאה נגד, אנחנו כאן כדי לחבק אתכם, לגבות אתכם ולחזק אתכם. גדעון סער, אתה איש של אמת, הוכחת אומץ, בגרות ואחריות. בשם המוני ישראלים האוהבים את ישראל ודואגים לעתידה, אנחנו קוראים לך ולעמיתיך. המשימה ברורה, המטרה משותפת, שעון החול אוזל, הקימו לנו ממשלה. עכשיו, זו חובתכם, אנחנו ראויים לזה. עיניהם וליבם של המוני בית ישראל, נשים וגברים, צעירות וצעירים, זקנים וטף, נשואות אליכם, אל תאכזבו אותם. תחשבו על ילדיכם שלכם, ההורים שלכם, החברים והשכנים שלכם. תחשבו עלינו, על כולנו. אין מצב שתאכזבו אותם, אין מצב שתאכזבו אותנו. החזירו לנו את הגאווה, החזירו לנו את התקווה,
ויהי אור. שבת שלום.